הקלטה, ואנחנו יוצאים לדרך. אז שוב פעם, ערב טוב, כמו שאמרתי, שמי נועה, אני חוקרת מוח, אני עובדת במרכז סגול למוח ותודעה, שהוא מרכז לחקר מוח ששייך לבית הספר לפסיכולוגיה, במרכז הבינתחומי בהרצליה. והמרכז שלנו בעצם עושה חקר מוח, מתעסק הרבה מאוד בשאלות שקשורות לאיך מטפחים את המוח ואיך שומרים עליו בריא. אנחנו עובדים הרבה עם מיינדפולנס, ויש בתוך המרכז שלנו מכון שנקרא מכון מודע, שהוא בעצם חולש אצלנו על כל התחום של המיינדפולנס, ויש אצלנו גם הרבה מאוד פעילות חינוכית. יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, שבמסגרתה אנחנו בעצם מלווים בתי ספר עם ידע מחקר מוח ומעולמות המיינדפולנס ולמידה חברתית רגשית. ולמעשה, ממש עכשיו, חלק מהאנשים שנמצאים פה, אנשים ואנשים שנמצאים ונמצאות פה, זה מורים ומורות ומנהלים ומנהלות שעובדים בבתי הספר שאנחנו משתפים איתם פעולה. ככה אני מאוד שמחתי לראות אותם, ואני ממש שמחה שהצטרפתם. ואנחנו, כמו שאמרתי, יש לנו היום בעצם נושא מרתק, והוא המוח בגיל ההתבגרות, אז אני מניחה שיש פה הרבה אנשים שמעבר לזה שהם מורים ומורות שעובדים עם בני ובנות נוער, יש פה בטח גם הורים ובני משפחה של בני ובנות נוער, שרוצים להבין קצת יותר טוב מה קורה שם בפנים בגיל ההתבגרות, ועל זה אנחנו הולכים לדבר. אז מתחילים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ואתם יכולים לכתוב את זה בצ'אט, כשאתם שומעים את הצמד המילים גיל ההתבגרות, בלי לחשוב על זה יותר מדי, איזה אסוציאציות ישר קופצות לכם? בסדר? אומרים לכם גיל ההתבגרות, אומרים לכם בני או בנות נוער, מה הדבר הראשון שקופץ לכם בראש? ואני אשמח אם תכתבו את זה בצ'אט, אז כותבים עינוי, יצרים לא מבוסתים, התפתחות, וואו, אתם פעילים, מרד, חרם, פלגן, בלבול, הורמונים, מסובך, שערה, רגישות, לישון עם האויב, מאוד דרמטי, ציניות, גוף גדול, ראש קטן, התנגדויות, סרטים, עצמאות, עצבנות, חוצפה, מועקה, צמיחה מועצת, עניין, פחדים, מחשבות קטסטרופליות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וגם כמה דברים לא יפים שאני לא אקריא אותם. אז תודה רבה, ובאמת כשאני עושה את ההרצאות האלה, בדרך כלל אני עושה את זה מול קהל חי, ואני אומרת להם, מה עולה לכם בראש שאומרים לכם גיל ההתבגרות? אז אלה באמת כל האסוציאציות שעולות, הרבה מהאסוציאציות האלה הן שליליות, כן? אומרים חוסר ויסוד, בלבול, מרד, לפעמים אומרים לי תוקפנות, חוצפה, שערה הורמונלית וכולי, כל הדברים האלה הם בוודאי נכונים. אבל מה שאני מקווה שההרצאה היום תעשה, זה תראה לכם שבצד כל האתגרים שקיימים בגיל ההתבגרות, ואין ספק שקיימים שם המון אתגרים גם לנערים ולנערות עצמם, ובטח להורים ולמורים ולמורות שצריכים להיות לידם, אז בוודאי שיש שם הרבה מאוד אתגרים והרבה מאוד קשיים, אבל לצד האתגרים והקשיים האלה, זה גם גיל של התפתחות וצמיחה והתבגרות, וגיל שבעצם הם עוברים אותו בצורה טובה, אז בצד השני שלו יוצא אדם בוגר, עצמאי, שמסוגל לדאוג לעצמו, שיודע מי הוא ומה הוא ומה הוא רוצה להשיג בחיים, שיש לו איזושהי תחושת משמעות, וכן, בשביל להגיע לאותו בן אדם בוגר, עצמאי, בעל תחושת משמעות, אנחנו צריכים לעבור קצת איזושהי דרך ייסורים או קצת איזשהו בלגן, אבל מתוך הבלגן הזה באמת יש צמיחה ויש התפתחות, ויש גם, כמו שכותבים לי פה, הזדמנות לתיקונים. גיל ההתבגרות הוא בהחלט גיל שבו הרבה פעמים אנשים שקצת הלכו לאיבוד, אפשר לעזור להם למצוא את עצמם מחדש, ואנחנו באמת נדבר על איך המוח, איך המוח מעורב בכל העניין הזה. אז אני רוצה רק להתחיל מעובדה מאוד מאוד חשובה לגבי המוח שלנו, והיא העובדה שהמוח שלנו, המוח האנושי, הוא מוח שמתפתח מאוד מאוד לאט. כמה לאט? לוקח לו משהו כמו, אני שמה לרגע את חודשי ההיריון בצד, אבל מרגע שהתינוק או התינוקת נולדים, יעברו כ...
21 עד 25 שנים, עד שהמוח שלהם יגיע בעצם להתפתחות מלאה, בסדר? אז תחשבו שפחות או יותר רבע מהחיים שלנו, המוח שלנו מתפתח, וגם אחרי שהמוח שלנו מסיים להתפתח, הוא לא מסיק להשתנות, הוא נשאר פלסטי, והוא ממשיך להשתנות לאורך כל החיים, אבל את התהליכים הגדולים, את התהליכים של הארגון, של המערכות הגדולות של המוח, והחיבור של כל המערכות האלה אחת לשנייה, אנחנו עושים לאורך 21 השנים הראשונות שלנו, ובתוך אותן 21 שנים אנחנו מזהים שתי תקופות, שהן תקופות מאוד מאוד קריטיות להתפתחות המוח, תקופות שבהן יש קצב מאוד מועט של שינויים והתפתחויות. התקופה הראשונה היא הילדות, בסדר? הינקות והילדות בעצם, נגיד פחות או יותר עד גיל 6, תקופה מאוד מאוד קריטית בהתפתחות המוח, כל התשתית המוחית בעצם נבנית בשנים האלה. התקופה השנייה שאנחנו מזהים אותה כתקופה קריטית, היא גיל ההתבגרות, כי במהלך אותם שנים של גיל ההתבגרות, ותכף נגיד מה זה גיל ההתבגרות מבחינת הטווח של השנים, אבל באותן שנים של גיל ההתבגרות, גם כן תהליכים מאוד מאוד מועצים של שינוי בהתפתחות של המוח, ולכן זה גיל שהוא מאוד מאוד רגיש, גם לטובה וגם לרעה, ואני אתייחס לזה קצת בהמשך, ואני אסביר למה בדיוק אני מתכוונת. אנחנו באמת מדברים פה על איזשהו חלון זמן, שבו המוח מאוד מאוד פלסטי, וממש, אפשר להגיד, אפילו מארגן את עצמו מחדש, בתהליך של מעבר מילדות לבגרות, וזה משהו שחשוב לזכור, גם אמרתי בהתחלה, גיל ההתבגרות הוא שלב הכרחי במעבר מילדות לבגרות. עכשיו, אני אוהבת להתייחס לגיל ההתבגרות כגיל של ירידה לצורך עלייה, ירידה כי לכאורה זה נראה כאילו שהמוח סוג של הולך אחורה במקום ללכת קדימה, אבל בסופו של דבר, כמו שאמרנו, בצד השני אני מקבלת איזושהי מערכת שהיא הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר יעילה, הרבה יותר מתוחכמת במה שהיא עושה. ואני רוצה להראות לכם דוגמה למחקר שאני חושבת שממחיש את זה בצורה ממש ממש טובה. אני לא אכנס ליותר מדי פרטים, מה שחשוב לי פה זה השורות התחתונות והעיקרון שהמחקר הזה ממחיש. אז מה שעשו במחקר הזה זה בעצם לקחת אנשים מקבוצות גיל שונות, ולתת להם לבצע איזושהי מטלה קוגניטיבית, מטלה שדורשת יכולות חשיבה, ובדקו שני דברים. בדקו עד כמה אנשים טובים בלבצע את המטלה הזאת בהתאם לגיל שלהם. זאת אומרת, האם יש שינוי ביכולת שלי לבצע את המטלה שתלוי בבת כמה אני באותו רגע שאני מבצעת אותה. אז זה בדקו מבחינה התנהגותית. והדבר השני שבדקו זה איך נראית הפעילות המוחית כשהבן אדם מבצע את המטלה. והסתכלו שם על איזושהי פעילות מוחית ספציפית, שוב, אני לא רוצה להיכנס לכל הפרטים, אבל הסתכלו על איזושהי פעילות מוחית ספציפית, שמאפיינת את היכולת של המוח לעבוד בצורה הרמונית ומתואמת. וככל שהפעילות המוחית הזאת יותר גבוהה, ככה אני מסתכלת בעצם על מוח שהוא יותר מפותח, יותר בשל, יותר מסונכרן ויותר מתואם. ואני אראה לכם מה היו התוצאות. אני קודם אסביר לכם מה הייתה המטלה שנתנו לאנשים לעשות. אז אני אמרה לכם פה איזושהי תמונה. מישהו שלא מכיר את המטלה, יכול לנסות להגיד לי מה רואים פה בתמונה? אין לכם דקה או שתיים לחשוב. זו מטלה קשה. דרך אגב, לא לדאוג אם אתם לא מבינים מה יש פה בתמונה. גם אני לא הבנתי פעם ראשונה שראיתי את זה. מוזמני גם לנחש, מותר לטעות, זה בסדר. אוקיי, אז הנה, כמה אנשים פה הצליחו, כותבים פנים, פרצוף הפוך וכולי. אז באמת, מה שאנחנו רואים פה, זו תמונה של פנים שהפכו אותם, ואני אראה לכם את הגרסה הלא הפוכה, אז כשהגרסה לא הפוכה זה הרבה יותר קל לזהות, שאנחנו רואים פה פנים של גבר, ומה שעשו לתמונה זה קודם כל לקחו אותה והוציאו ממנה את כל הגוונים של האפור, ורואים רק שחור ולבן, ואחרי זה לקחו והפכו אותה. עכשיו זאת מטלה די קשה, ומה שעושים זה בעצם מראים את התמונות האלה לאנשים בקצב די מהיר, והם צריכים לזהות איפה יש פרצוף ואיפה אין פרצוף.
עכשיו, שוב, אם יושבים מסכים לזה כמה דקות, אז אפשר לזהות שזה פרצוף, אבל תחשבו שהדבר הזה קופץ לכם נורא נורא מהר ואז נעלם, אז זה מאוד מאוד קשה, אז זה נחשב באמת איזושהי מטלה קוגניטיבית לא פשוטה. ואני אראה לכם עכשיו שני גרפים, אני בדרך כלל לא אוהבת להראות גרפים בהרצאות שלי, כי גרפים זה תמיד מבריח אנשים, אבל יש פה איזה גרף אחד או שניים, אני אסביר אותם. אז אני מראה לכם שני גרפים שמראים בעצם את האיכות של הביצוע של המטלה, בכל מיני מדדים, ככל שהקו הוא יותר נמוך, זה אומר שאנשים מבצעים את המטלה יותר טוב. בסדר? אז ככל שהגרף יורד, הביצוע של המטלה הוא יותר איכותי, הבן אדם עושה פחות טעויות, מזהה יותר מהר איפה פרצוף ואיפה אין פרצוף, ואתם רואים את זה בעצם בחלוקה לפי קבוצות גיל, החל מהילדות המוקדמת ועד גיל הבגרות. זאת אומרת, לקחו פה חמש קבוצות, ילדים קטנים יחסית, היו בני 5 או 6, ילדים קצת יותר מבוגרים, 9-10, בני נוער בשלב הראשון של גיל ההתבגרות, 12-13-14, משהו כזה, בני נוער בשלב יותר מאוחר של גיל ההתבגרות, שזה כבר יותר לקראת 16-17, ונשים בוגרים שעברו את גיל 25, ומה שאפשר לראות בגרף, בגדול, זה שסך הכל ככל שאנחנו מתבגרים, הביצוע במטלה משתפר, ולכן הקו בעצם יורד ככל שאנשים מתבגרים, אבל פתאום כשאנשים נכנסים לגיל ההתבגרות, נראה שהמגמה הזאת מתהפכת, וממצב שבתחילת גיל ההתבגרות הבן אדם מגיע לביצוע די טוב, פתאום כשהוא נכנס יותר לעומק של גיל ההתבגרות, הביצוע במטלה פחות טוב, ואז בגיל הבגרות שוב פעם הביצוע משתפר. אז כאילו, ואני אומרת את זה כאילו כי זה לא באמת, זה נראה שכאילו בגיל ההתבגרות, ספציפית כאן בגיל ההתבגרות המאוחר, יש איזושהי ירידה פתאום ביכולות הקוגניטיביות. ומה שמעניין הוא זה שכשאנחנו מסתכלים בפעילות המוחית, אנחנו רואים את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד דומה, אז מה שאתם רואים פה, הקווים האלה שאתם רואים, הצבעוניים, מייצגים את אותה פעילות מוחית שהזכרתי אותו קודם, שמראה לי על מוח מסונכרן ומתואם, אז ככל שהקו הוא יותר גבוה, ככה יש יותר סינכרון ותאום בין אזורי המוח שצריכים לבצע את המטלה הזאת. כל אחד מהצבעים מייצג גיל אחר, ואם אנחנו עוקבים אחרי הגילאים, גילים, אמרו לי שצריך להגיד גילים, אז אם אנחנו עוקבים אחרי הגילים, אנחנו רואים שככל שהבן אדם מתבגר, הפעילות המוחית הולכת ועולה, כן? תסתכלו למשל על ילדים קטנים, זה קו אדום, אז אנחנו רואים פה פעילות נמוכה, ילדים קצת יותר גדולים, בקו כתום, פעילות עולה, גיל ההתבגרות המוקדם, קו כחול, פעילות עולה עוד יותר, אנחנו רואים פה איזשהו מהלך של התקדמות, שוב פעם, מגיעים לגיל ההתבגרות המאוחר, קו אפור, מה קרה לפעילות המוחית? ירדה חזרה, כאילו, לרמה של ילדים קטנים. אז שוב פעם, אנחנו רואים פה משהו שנראה כמו איזושהי הידרדרות. וכשמסתכלים על אנשים בוגרים, שזה הצבע השחור, אנחנו רואים שהפעילות עכשיו מתרוממת ממש למעלה, וכאן אנחנו רואים באמת מוח שהוא מאוד מסונכרן ומאוד מתואם. בסדר? אז אנחנו ממש רואים פה את התופעה הזאת של ירידה לצורך עלייה, לכאורה, איזושהי הליכה אחורה, בפעילות המוחית וביכולות הקוגניטיביות, אבל בסוף הירידה הזאת אנחנו רואים איזשהו זינוק מאוד מאוד גבוה ביכולות, והמהלך הזה באמת מהלך שמאוד מאפיין את גיל ההתבגרות. בסדר? דוגמה, מחקר שממחיש את זה בצורה יפה. אז אנחנו צריכים להגיד קודם כל, למה אנחנו קוראים גיל ההתבגרות, זה טווח מאוד מאוד רחב, רוב המחקרים שחוקרים את גיל ההתבגרות מסתכלים על טווח הגילאים שבין גיל 12 לגיל 18, היום כבר יש מחקרים שהולכים קצת יותר הלאה ואומרים לא, אנחנו מותחים את זה אפילו עד גיל 20 או עד גיל 21, זאת אומרת ממש עד השנים האחרונות של התפתחות המוח, וחשוב לי להזכיר שכשאנחנו עושים מחקרים, אנחנו מסתכלים בסך הכל על ממוצעים של קבוצות, חשוב להבין שיש הרבה מאוד שונות, זאת אומרת, יכולים להיות אנשים שבגיל 12-13 כבר רואים אצלם תהליכים מאוד משמעותיים של התבגרות, ויש אנשים שנכנסים לגיל ההתבגרות קצת יותר לאט, בסדר? אז בוודאי שלא כולם הם אותו דבר, הבדלים בינינו נובעים גם מהגנטיקה שלנו, גם מהסביבה שבה התחנכנו, אבל שוב, כשאנחנו עושים מחקר, אנחנו מסתכלים על הממוצע, אז בממוצע, כשמתייחסים לגיל ההתבגרות, מדברים על גיל 12 עד 18, כמו שאמרתי, היום כבר מדברים אפילו על יותר, 12 עד 20, 21
וכולי. שואלים אותי שנראה שתקופת בחינות הבגרות היא התקופה המאתגרת ביותר, זה באמת הגילאים האלה של 16, 17, 18, זה באמת גילאים מאוד מאוד צוערים, איך אפשר לסייע לילדים בגיל הזה במטלות כמו בהכנה לבגרויות? אז אתם תראו שתוך כדי הרצאה אני אדבר על השינויים המוחיים, ואני אסביר מה המשמעות של השינויים האלה להתנהגות ולפסיכולוגיה, ואז גם נדבר קצת על איך אפשר לעזור להם לעבור את התקופה הסוערת הזאת בצורה יותר מבוסתת ומאוזנת, אז אני אתייחס לזה לכל אורך המפגש. אז אם אנחנו שואלים, מה בעצם קורה שם בגיל ההתבגרות, אוקיי? בתוך המוח? התשובה היא המון. אני חושבת שאין מערכת מוחית אחת שלא משתנה בצורה מאוד מאוד מהותית בגיל ההתבגרות, ואנחנו רואים שינויים במערכות שקשורות לקוגניציה, זאת אומרת, תהליכי חשיבה, יכולות חשיבה, בתוך זה אני מכניסה כמובן מערכות שקשורות לקשב, למידה, זיכרון, קבלת החלטות, תכנון וכולי. אנחנו בוודאי ובוודאי רואים המון המון שינויים במערכות רגשיות, ואנחנו רואים הרבה מאוד שינויים באזורים שקשורים להתנהגות חברתית, אנחנו נדבר על זה, הסביבה החברתית בגיל ההתבגרות הופכת להיות אחד הדברים הכי חשובים. וכמובן שברגע שאנחנו רואים את כל השינויים המאוד דרמטיים האלה בתוך המוח, זה לא נשאר רק ברמת הביולוגיה, זה מתבטא בצורה מאוד משמעותית בהתנהגות ובתהליכים הפסיכולוגיים. אם אנחנו קצת ככה פורטים את זה לפרטים, אז אנחנו רואים שינויים במבנה של המוח, בסדר? איך המוח בנוי פיזית, איך המוח נראה. אנחנו רואים שינויים בתפקוד המוח, איך המוח עובד, איך אזורים מדברים אחד עם השני, פעילות חשמלית. אנחנו רואים מה שנקרא שינויים בחיבוריות. כשאנחנו מדברים על חיבוריות של המוח, אנחנו מדברים על האופן שבו אזורי מוח שונים מתחברים אחד לשני ומתקשרים אחד עם השני. כן? אז איך בעצם התקשורת במוח מתנהלת? אנחנו רואים כמובן שינויים כימיים והורמונליים, גם ברמת השאלה איזה חומרים מופרשים במוח ובגוף, וכמה הרמות שם משתנות. וכמו שאמרתי, בסופו של דבר, התוצאה של כל השינויים הרבים האלה, זה המטרה שלה לפחות. המטרה של כל השינויים האלה זה מוח שהוא יותר יעיל, זאת אומרת שהוא יכול לעשות דברים יותר מתוחכמים, עם פחות השקעה של מאמץ, בסדר? זה המשמעות של יעילות מוחית, המוח יכול לעשות יותר עם פחות מאמץ, אוקיי? ומתוך זה שיש לי מערכת שהיא יותר יעילה ויותר מתוחכמת, אז אני רואה גם הופעה של יכולות יותר מתוחכמות מבחינה קוגניטיבית, רגשית והתנהגותית. אז צריך כל שוב, הגיל ההתבגרות זה גיל חיובי, זה גיל שדוחף אותנו קדימה ולמעלה. כמובן צריך לקחת בחשבון שאנחנו משלמים איזשהו סוג של מחיר להתנהגויות האלה, גם מחיר מבחינת זה שגיל ההתבגרות הוא באמת גיל מאוד סוער ומבולגן ומבלבל, שוב, גם לנער או לנערה שעוברים אותו וגם לאנשים שמסביבם. ומחיר נוסף הוא שברגע שהמוח שלי נכנס לאיזושהי תקופה מאוד מואצת של שינויים, הוא הופך להיות מאוד מאוד רגיש, וזה אומר שאם בזמן הזה אנשים נחשפים לכל מיני השפעות שליליות, האימפקט, ההשפעה של הגורמים השליליים יכולה להיות מאוד מאוד חזקה. ולכן, גם אני אזכיר את זה בסוף, גיל ההתבגרות הוא גיל שבו הרבה פעמים אנחנו רואים התפרצות של כל מיני בעיות ברמה הפסיכולוגית, ובמקרים קיצוניים אפילו ברמה הפסיכיאטרית, הופעה של דיכאון קליני, חרדות מאוד מאוד קשות וכולי, כאמור אני קצת אתייחס לזה. שואלים אותי, בהתייחס לטווח הגילאים, האם בשנים האחרונות לא מתייחסים לתחילת גיל ההתבגרות בגיל 9? אז כמו שאמרתי, מבחינה מחקרית, כשמסתכלים על המחקרים, רוב המחקרים מתייחסים לגיל ההתבגרות החל מגיל 12, זה נכון שיש כל מיני עדויות לזה שגיל ההתבגרות הולך ומקדים בזמן, אבל כרגע שוב, רוב המחקרים זה הטווח של 12-18, שוב, אני מזכירה, יש שונות מאוד מאוד גדולה. בסדר? יש כאלה שבגיל 9 כבר רואים אצלם סימנים ראשונים להתבגרות, יש כאלה שלוקח יותר זמן, אנחנו עובדים על ממוצעים. שואלים אותי אם אני אוכל להסביר שוב למה לשינויים האלה יש מחיר פסיכיאטרי, אני אתייחס לזה, בסוף אנחנו נגיע לזה ואני אתן שם הסדר קצת יותר מפורט.
אז בואו נתחיל ככה לעבור על השינויים המוחיים ולהבין מה המשמעות שלהם. לפני זה אני חייבת ממש בקצרה רק לתת כמה מונחים בסיסיים שיחזרו על עצמם, כדי שאני יודע שכולנו מדברים באיזושהי שפה משותפת. אז אנחנו מסתכלים עכשיו על חתך ממוח אנושי, בסדר? זה מוח אנושי שהוא כמובן מחוץ לגולגולת, ועשו לו מה שנקרא חתך חזיתי, שזה, סליחה על הדימוי, קצת כמו שחותכים גבינה צהובה בסופר, חתך חזיתי של המוח, ואנחנו מסתכלים על תוך המוח, ואנחנו רואים שם כל מיני סוגים של רקמות. אנחנו רואים מה שנקרא חומר אפור, ואנחנו רואים מה שנקרא חומר לבן. חומר אפור נמצא בעיקר בחלקים החיצוניים של המוח, מה שנקרא קליפת המוח או הקורטקס, בסדר? אלה הנוירונים עצמם, תאי המוח עצמם. ובחומר האפור של הקורטקס בעצם מתבצעים תהליכי חשיבה ועיבוד המידע המאוד מתוחכמים והמאוד גבוהים שלנו. אבל אנחנו רואים שגם בעומק של המוח יש חומר אפור, הנה, למשל באזור הזה ובאזור הזה, אז גם שם יושבים תאי מוח, ופה אנחנו בעצם מסתכלים על מערכות שהן יותר עמוקות, אנחנו נדבר עליהן, מערכות שקשורות לרגשות, למוטיבציה, מערכות מאוד מאוד חשובות, בסדר? אז יש חומר אפור בחוץ, שוב, קשור יותר לתהליכי מחשבה גבוהים, וחומר אפור בעומק של המוח, קשור יותר לתהליכים רגשיים ותהליכים של מוטיבציה. אתם תראו תכף למה ההבחנה הזאת היא חשובה. ויש לנו גם את החומר הלבן, שאלה בעצם הסיבים שמחברים את תאי המוח אחד לשני, וככה תאי המוח יכולים להעביר ביניהם מסרים ומידע. בסדר? זה בעצם הקבלים של התקשורת, שמאפשרים לאזורים רחוקים במוח לדבר אחד עם השני. אנחנו נדבר על השינויים שמתרחשים בכל המערכות השונות האלה. אז אני רוצה להתחיל עם החומר האפור שנמצא בחלקים החיצוניים של המוח, החומר האפור של הקורטקס או של קליפת המוח. ומה שאנחנו רואים באופן מאוד מאוד עקבי שקורה בגיל ההתבגרות, זה שיש ירידה די משמעותית בנפח, החומר האפור של המוח. רגע, רגע, אני צריכה פה לשים איך היא? אוקיי. אז מה שאנחנו רואים באופן מאוד עקבי שקורה בגיל ההתבגרות, זה ירידה בנפח של החומר האפור של קליפת המוח. עכשיו, איך אנחנו בכלל מודדים את זה? אנחנו מודדים את זה באמצעות מכשיר ה-MRI, שאתם רואים פה בתמונה, זה מכשיר שסורק את המוח ונותן לי תמונה ברזולוציה מאוד גבוהה של מבנה המוח, ומתוך המכשיר הזה אני יכולה להוציא מדד שנקרא הנפח של החומר האפור פיזית, כמה חומר אפור יש לי באזורים שונים במוח, ואנחנו רואים שבגיל ההתבגרות החומר האפור שיושב בחוץ, בקליפת המוח, הולך ומצטמק. בסדר? זאת אומרת, ממש ירידה ברקמת המוח. אתם רואים פה ספציפית את האזור ששם זה קורה בצורה הכי משמעותית, שזה האזור הקדמי של המוח, מה שנקרא אונת המצח, או הקורטקס הפרונטלי. והקווים שאתם רואים פה, הקו הכחול והקו האדום, בעצם מייצגים את הנפח של החומר האפור. פה למטה יש לנו את הגילאים, אז פה ספציפית זה מחקר שעשה, הסתכל על מוחות של אנשים בין גיל 7 לגיל 19, ואפשר לראות שכשאנשים נכנסים לגיל ההתבגרות... רגע, אני... הרצאה בזום. כן, רגע. עוד פעם, אני אשתיק אתכם, סליחה. אז אתם יכולים לראות בצורה מאוד מאוד ברורה שכשאנשים נכנסים לגיל ההתבגרות, יש פה איזושהי נקודת מפנה, וממצב שבילדות החומר האפור עולה ועולה ועולה ועולה, נכנסים לגיל ההתבגרות, הוא מתחיל לרדת והוא יורד בצורה די משמעותית, עד שהוא מגיע לאיזשהו סוג של איזון, כשאנחנו כבר נכנסים לבגרות אחרי גיל 21-22. בסדר? כמו שאמרתי, התופעה הזאת היא תופעה עקבית, אנחנו רואים אותה בכל הקורטקס, אבל בחלקים הקדמיים רואים את זה בצורה הכי משמעותית. עכשיו, בדרך כלל שאני אומרת לאנשים שבגיל ההתבגרות הקורטקס שלהם מתחיל להצטמק, זה נורא מפחיד אותם, כי אנחנו, יש לנו נטייה לחשוב שככל שיש לנו יותר רקמת מוח, זה יותר טוב. אז דווקא בגיל ההתבגרות, הירידה בנפח של החומר האפור, זה בדיוק מה שמראה לי את תהליך ההתייעלות. אמרתי קודם שהמוח נהיה יותר יעיל, ויכול לעשות יותר דברים עם פחות מאמץ. אז חלק מתהליך ההתייעלות של המוח, זה תהליך שבו הוא נפטר, או מנפה,
כל מיני קשרים בין תאי מוח שלא צריך אותם. בסדר? הקשרים האלה נקראים סינפסות. אלה המקומות במוח שבהם הנוירונים מתקשרים אחד עם השני. בגיל הילדות, עד הכניסה לגיל ההתבגרות, אנחנו נראה עלייה בחומר האפור, כי יש בעצם יצירה של עוד ועוד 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 קשרים במוח. ובגיל ההתבגרות התהליך הזה מתהפך, יש תופעה שנקראת גיזום, ממש כמו לקחת מגזמה ולקצוץ את השיח ורדים בגינה, אז יש דבר כזה שנקרא גיזום של סינפסות, ובגיל ההתבגרות יש הרבה מאוד קשרים, הרבה מאוד סינפסות במוח, שהם מיותרים, ובעצם המוח מפרק את הקשרים האלה, נפטר מהם, ועושה בעצם דברים יותר מתוחכמים עם צורך בפחות קשרים. עכשיו, קצת תחשבו את זה, אם ניקח את זה לעולם העסקי, אם יש לי איזושהי חברה עסקית שעכשיו נמצאת בתהליך של התייעלות, בסדר? היא רוצה להפוך להיות יעילה יותר, אחד הדברים הראשונים שהחברה הזאת תעשה, זה להיפטר מאנשים, להסתכל על אנשים בחברה ולהגיד מי העובדים החיוניים שאי אפשר בלעדיהם, מי העובדים שאפשר לוותר עליהם, ואותם עובדים שאפשר לוותר עליהם, אנחנו מוציאים אותם החוצה מהחברה, אז גם המוח שלנו עובד בצורה דומה, והוא בעצם נפטר מכל מיני קשרים שנוצרו בילדות, שהם פחות חשובים. עכשיו, חשוב להבין שהקשרים האלה, כשהם נמצאים במוח, הם דורשים הרבה מאוד אנרגיה, בסדר? זה לא סתם שהמוח מקבל המון המון אנרגיה, מקבל למשל זרימת דם מאוד מאוד חזקה והרבה מאוד חמצן, כי העבודה של התאים במוח והקשרים ביניהם היא עבודה מאוד מאוד יקרה באנרגיה, ואין טעם להשקיע את האנרגיה הזאת בקשרים שכבר לא צריך אותם. ולכן התהליך הזה, למרות שהוא נראה לנו מפחיד, כי אנחנו אומרים, מה, המוח שלנו מצטמצם, תהליך מאוד מאוד בריא, תהליך שבאמת מייצג איזושהי התייעלות של המוח, עבודה יותר טובה, עבודה עם פחות מאמץ, ולמעשה, אם התהליך הזה לא מתרחש, זאת יכולה להיות סיבה לדאגה. בסדר? אני אגיד במילה, אני לא ארחיב, אבל למשל, אצל אנשים שנמצאים על הרצף האוטיסטי, אצלם הרבה פעמים אנחנו נראה שאין מספיק גיזום סינפטי. המוח לא מצליח לעבור את השלב הזה של הירידה בחומר האפור, וזה כמובן קשור להרבה מאוד קשיים תפקודיים שקשורים למשל לרצף האוטיסטי. בסדר? אז התהליך הזה של הירידה בחומר האפור, תהליך מאוד מאוד חשוב, לא צריך להיבהל ממנו, אנחנו מאוד שמחים לראות שהוא מתרחש. אז זה משהו חשוב. דרך אגב, לא אמרתי, למה אנחנו רואים את התהליך הזה הכי הרבה באזורים הקדמיים של המוח? כי האזורים הקדמיים של המוח, שוב, זה האזורים המתוחכמים ביותר, האזורים של הוויסות והשליטה והבקרה. וויסות ושליטה ובקרה זה מה שאמור להופיע אצל אנשים בוגרים, ואנחנו רואים איך המוח מתחיל להתכונן לקראת זה, כשהוא מייעל את התפקוד של האזורים הקדמיים. ואז באמת מתחילים לראות הופעה של יכולות יותר מתוחכמות של ויסות וניהול עצמי וקבלת החלטות וכו'. זה החומר האפור בקליפת המוח. אני הזכרתי קודם שיש גם חומר אפור בעומק של המוח שקשור למערכות של רגשות ומערכות מוטיבציוניות, וגם באזורים האלה אנחנו נראה שינויים מאוד מאוד משמעותיים, ואני לא אתייחס לזה עכשיו, כשנגיע לחלק שקשור יותר להתנהגות, אנחנו נחזור לאזורים האלה ונראה איזה בלגן הם עושים לנו בגיל ההתבגרות, אז רק תזכרו שהאזורים האלה גם שם בפנים, ואנחנו נתייחס אליהם. מבקשים ממני לתת דוגמה לקשרים שנוצרו בילדות ומבטרים עליהם שלא צריך אותם, אני אתן דוגמאות, בסדר? אבל בגדול אנחנו מדברים פשוט על קשרים שנמצאים בכל רחבי הקורטקס, וזה לא שבגלל שהקשרים האלה נעלמים אנחנו מאבדים יכולות, היכולות עדיין שם והידע עדיין שם, רק שאפשר להביא אותו לידי ביטוי עם פחות חברים בתוך הרשת, בסדר? אני אתן דוגמאות תכף. בואו נדבר קצת על שינויים בחומר לבן. זה הדבר שקראתי לו קודם חיבוריות, בסדר? השאלה איך אזורי מוח שונים מדברים אחד עם השני, ופה אני רוצה להסביר משהו חשוב על המוח. אפשר להתייחס למוח שלנו כסוג של תזמורת. עכשיו, מה מאפיין תזמורת? מה שמאפיין תזמורת זה שיש שם הרבה מאוד צוותים שונים, בסדר? יש את הצוות של הקלידים, יש את הצוות של הכלי מיתר, ויש את הצוות של הכלי נשיפה, ויש את הצוות של הכלי הקשה וכן הלאה, ולכל אחד מהצוותים האלה יש איזשהו תפקיד מתמחה. הקלידנים
הכי טובים בלנגן על קלידים, ואלה שמנגנים בכלי מיתר הם הכי טובים בלנגן על כלי מיתר וכולי, אבל בשביל שהתזמורת תהיה התזמורת הכי טובה והכי איכותית, זה לא מספיק שכל אחת מהצוותים האלה הוא הכי טוב במה שהוא עושה, אלא הצוותים האלה חייבים להיות מסוגלים לנגן ביחד בצורה מתואמת. דרך אגב, בגלל זה יש המנצח. תפקיד של המנצח זה לדאוג שתהיה הרמוניה בין הצוותים השונים. ככל שיש יותר הרמוניה בין הצוותים השונים, אנחנו מקבלים מוזיקה יותר איכותית ויותר נעימה, והמוח עובד בדיוק על אותו עיקרון. במוח יש המון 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 צוותים. כשאני אומרת צוותים, אני מדברת על אזורי מוח, שכל אזור אחראי לאיזשהו תפקוד מסוים, בסדר? אזורים רגשיים, אזורים קוגנטיביים, אזורים של מוטיבציה, אזורים של חושים, אזורים של תנועה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ובשביל שהמוח שלנו יעבוד בצורה טובה, כדי שאנחנו נוכל להביא לידי ביטוי את היכולות המאוד מתוחכמות שלנו כבני אדם, זה לא מספיק שכל אחד מאזורי המוח שלי עובד, הם חייבים לעבוד ביחד כצוות או כרשת. וברגע שמתחיל לי חוסר תאום בין הצוותים השונים, נהיה רעש מחריש אוזניים, זה כבר לא מוזיקה, אוקיי? החיבוריות, החומר הלבן שהראיתי לכם קודם, זה בעצם מה שמאפשר לצוותים האלה לעבוד ביחד, זה מה שמאפשר להם להפעיל אחד את השני, וככל שהחיבוריות הזאת היא יותר טובה, התזמורת המוחית תעבוד בצורה יותר הרמונית, וזה כמובן ישתקף ביכולות יותר טובות, בהתנהגות יותר טובה, וכן הלאה. ולכן כל השינויים של החומר הלבן בגיל ההתבגרות הם שינויים מאוד מאוד חשובים, כי הם אחראים לזה שהתקשורת בתוך המוח תתנהל בצורה טובה, שלא יהיו שם כל מיני בעיות שיגרמו לחוסר תאום, ולכן לבעיות פסיכולוגיות והתנהגותיות וכולי. אני רק אגיד שאת החיבוריות במוח אפשר למדוד בשתי רמות. יש את הרמה המבנית, זה מה שאתם רואים פה מצד שמאל, המוח הירוק זוהר הזה. אני יכולה פשוט ממש פיזית לעשות הדמיה של החומר הלבן במוח ולראות פיזית איך אזורים מתחברים אחד לשני מבחינת הסיבים. ומה שרואים פה מצד ימין, זה המוח עם הכתמים הכחולים והכתומים, זה מה שנקרא חיבוריות תפקודית, שפה אני מסתכלת פחות על איך החומר הלבן בנוי, אני מסתכלת איזה אזורים עובדים ביחד, כן? אני נותנת למישהו לבצע מטלה, ואני רואה ששני אזורים מתחילים לעבוד ביחד בדיוק באותו זמן, אז אני יודעת שהאזורים האלה יש ביניהם מה שנקרא חיבוריות תפקודית, אוקיי? הם אזורים ששייכים לאותה מערכת או לאותו צוות. אז רק שוב פעם, רק שתדעו איך מודדים את זה, עם הרבה מאוד כלי הדמיה וכו'. אוקיי. אז מה אנחנו בעצם מגלים כשאנחנו מסתכלים על שינויים בחומר הלבן? אנחנו מגלים שבזמן גיל ההתבגרות יש הרבה מאוד שינויים. רגע, אני צריכה שוב פעם לעשות מיוט. אנחנו מגלים שבגיל ההתבגרות יש הרבה מאוד שינויים במסלולים של חומר לבן שמחברים בין קליפת המוח, האזורים החיצוניים של המוח, לבין האזורים העמוקים של החומר האפור. בסדר? שוב פעם, כל הזמן תחזרו לשקף שראיתי לכם בהתחלה עם התמונה של המוח. אז החומר הלבן שבעיקר מתפתח או בעיקר משתנה בגיל ההתבגרות, זה המסלולים, מסלולי התקשורת שמחברים בין קליפת המוח לבין אזורים עמוקים יותר. ומה שאנחנו רואים שקורה פה בהתפתחות של הקשרים האלה, בחיבוריות הזאת שהולכת ונהיית יותר יעילה, זה בעצם התחלה של יכולות של ויסות ושליטה ובקרה. כי כמו שאמרתי קודם, קליפת המוח אחראית ליכולות הקוגניטיביות הגבוהות שלנו, שכוללות ויסות ורגולציה ותכנון וקבלת החלטות. כל הדבר הזה שנמצא תחת שליטה ובקרה. רגע. בסדר, אז כל היכולות שלנו של השליטה והבקרה יושבות להן בקליפת המוח, וברגע שהקשרים, החומר הלבן של קליפת המוח, מתחבר לאזורים העמוקים יותר, שהם האזורים של הרגשות והמוטיבציה שתכף נגיע אליהם, אז אנחנו רואים שמתחילות יכולות יותר טובות של שליטה. בסדר, תחשבו, אני אתן פה איזושהי דוגמה מאוד פשטנית, תחשבו שקליפת המוח, בעיקר החלקים הקדמיים, זה כמו המנצח של התזמורת שהזכרתי קודם, והמנצח הזה בגיל ההתבגרות
מתחיל לשלוט בצורה יותר ויותר טובה בצוותים העמוקים של המוח שקשורים לרגשות ומוטיבציה. וברגע שהשליטה הזאת הולכת ומשתפרת, אז יכולות הניהול העצמי של המתבגרים בעצם הולכות ומשתפרות. אני שנייה מתייחסת לדברים ששואלים אותי פה, אומרים, לפי הניתוח שלך, הבוגרים צריכים לעבור את מבחני הבגרות שלהם בכלל בגיל 21. אז כן, אני גם מתייחס לזה בסוף. צריך לקחת בחשבון שעד גיל 21 או 22 אי אפשר להתייחס לאנשים כאנשים בוגרים, אפילו אם הם נראים בוגרים. ויש כל מיני דברים שאנחנו עושים, שיכול להיות שהיה יותר טוב לעשות אותם בגיל קצת יותר מאוחר, אבל אתם יודעים, יש גם אילוצים של המערכת וכולי. אבל כן, זה נכון שאני מניחה שאם אנשים היו עוברים את מבחני הבגרות שלהם בגיל 21, היה להם הרבה יותר קל להתמודד איתם. ושואלים אותי אם יש מתבגר שיש אזור שלא מתפקד טוב, למשל הפרעות קשב וריכוז, האם גם אז יש ירידה בכמות החומר האפור, ואם לא, איך זה משפיע על הרגשות וההתנהגות. אז אני אגיד שבגדול, שוב פעם, ברוב המקרים אנחנו נראה ירידה בכמות החומר האפור, גם אצל אנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז. העניין שציינתי קודם של הרצף האוטיסטי, ששם אנחנו לא נראה את הירידה הזאת, זה עניין די חריג, בסדר? מכל מיני סיבות. מה שכן יכול לקרות, זה שלפעמים בהפרעות, למשל כמו קשב וריכוז, אנחנו נראה שהתהליך ההתפתחותי של המוח הוא פשוט יותר איטי. אז אם בדרך כלל אני רואה ירידה של החומר האפור, נגיד, סתם, אני נותן דוגמה, נגיד סביב גיל 15, 16, 17, או אפילו יותר 17, 18, יכול להיות שאצל אנשים עם הפרעות קשב וריכוז, הדבר הזה יקרה יותר לקראת גיל 20, 21. אז מדובר פה על מוח שפשוט מתפתח קצת יותר לאט. בסדר? כל העולם הזה של ההפרעות בהתפתחות המוח הוא עולם מאוד מאוד מורכב בפני עצמו, אני לא אכנס לזה כרגע, אבל בהחלט כשאנחנו מסתכלים על תהליכי התפתחות, ואנחנו יודעים היום כבר לאפיין בצורה טובה תהליכי התפתחות נורמטיביים, בזכות כל המחקרים שאני מדברת עליהם עכשיו, אז יש לנו גם יכולת להבין מה קורה כשהתפתחות המוח היא לא נורמטיבית. אוקיי? אז לעשות מחקרים שמשווים בין התפתחות המוח, למשל של אנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, לעומת אנשים בלי הפרעות קשב וריכוז, או אנשים על הרצף האוטיסטי, לעומת אנשים שהם לא על הרצף האוטיסטי, אנחנו בהחלט נראה שם איזושהי סטייה מהמהלך התקין של התפתחות המוח. בסדר? אז זה בהחלט כיוונים שהיום נבדקים, כי מן הסתם אנחנו נוכל לאפיין את התהליכים הלא נורמטיביים, תהיה לנו אפשרות לנסות לתקן אותם או לעזור למוח ככה לחזור חזרה למסלול ההתפתחות הממוצע. בסדר? זה בכלל דברים שאפשר לעשות אותם. ואנחנו ממשיכים. אני רוצה רק להראות לכם שתי דוגמאות, שוב, ממחקרים. אני לא אעמיק בכל הפרטים כי אני לא רוצה להגיע אתכם, אבל רק לתת המחשה למשמעויות של הדבר הזה של מוח מתייעל, חיבוריות שהולכת ונהיית יותר טובה, קורטקס פרונטלי או קליפת המוח שהולכת ונהיית יותר יעילה במה שהיא עושה. ומה שאנחנו רואים פה זה תמונה מתוך מחקר שלקח קבוצה של ילדים, קבוצה של בני נוער, קבוצה של אנשים בוגרים, הכניס אותם לתוך ה-MRI ונתן להם לבצע איזושהי מטלה, מטלה קוגניטיבית, שידוע שהיא מפעילה את החלקים הקדמיים של המוח, ומה שאנחנו רואים על המוחות, הכתמים הצבעוניים האלה, זה רמת הפעילות. עכשיו, מה שאפשר לראות פה בצורה די ברורה, זה שככל שהבן אדם הולך ומתבגר, אם אני משווה את הילד לנער, או את הנער לבן אדם הבוגר, הפעילות המוחית הולכת ויורדת, ויחד עם זאת, לא רואים את זה פה, יחד עם זאת, הביצוע במטלה הולך ומשתפר. וזה בדיוק העניין של מוח יעיל יותר. אם תסתכלו על הילדים, תסתכלו פה למטה, למשל, איפה שאני מצביעה עם החץ, הילד שעושה את המטלה הקוגניטיבית הזאת, תראו, כמעט כל החלק הקדמי של המוח שלו צריך להיות מגויס לטובת המטלה הזאת. ככל שהבן אדם הולך ומתבגר, הפעילות יורדת, וזה אומר שהמוח נהיה הרבה יותר טוב בלבצע את המטלה, והוא כבר לא צריך להשקיע כל כך הרבה משאבים בדבר הזה. יש פה איזושהי התמקצעות של המוח, התמחות, הפעילות נהיית יותר ויותר ספציפית ויותר ויותר מקומית, וזה חשוב כי זה אומר שנשארים לי המון משאבי מוח לעשות המון המון דברים אחרים. כי אם כרגע כל החלק הקדמי של המוח שלי עסוק בלבצע איזושהי מטלה, הוא לא יכול לעשות שום דבר אחר בזמן הזה, אוקיי?
ככל שהפעילות יורדת, זה אומר שיש לי הרבה יותר משאבי מוח שאני יכולה לחלק אותם למטלות שונות או להשקיע אותם בדברים שונים. אם כי חשוב לי להדגיש, שתשימו לב שאצל המתבגרים זאת עדיין לא פעילות של מוח בוגר. זאת אומרת, זה עדיין יותר טוב ממה שקורה אצל ילדים, אבל זה עדיין מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו רואים אצל מבוגרים, וזה שוב פעם איזשהו מסר שאני רוצה שכל הזמן תזכרו אותו. אנשים בגיל ההתבגרות הם לא אנשים בוגרים. למוח שלהם עדיין אין יכולות של אדם בוגר, ולכן אנחנו צריכים להיות קצת יותר סלחניים כלפיהם. אני אספר לכם בסוף אולי איזה סיפור קטן שקרה לי בסוף שבוע, כשניסיתי להזכיר לעצמי שבני נוער הם לא אנשים בוגרים. רגע, אני סוגרת את החלון כי התחיל פה רעש אלוהים ברחוב. סליחה, מישהו עומד מחוץ לחלון שלי ומתופף מאיזושהי סיבה לא ברורה. אוקיי, שואלים אותי אם זה חלק מתהליך האוטומטיזציה או מטלה חדשה, אז אני לא בטוחה שאני מבינה את השאלה. אני אנסה לענות לפי מה שאני מבינה. אומרים, האם יכול להיות שהילד משקיע יותר כי הוא פוגש את המטלה בפעם הראשונה? לא, לא, זה כולם פה בניסוי פגשו את המטלה הזאת בפעם הראשונה. זה לא קשור בהכרח להתנסויות קודמות, זה פשוט קשור לשלב ההתפתחותי של המוח. אני רוצה לתאר לכם עוד מטלה, שפה אנחנו כן נראה בכל זאת איזושהי השפעה של ניסיון שאנחנו צוברים עם הגיל. אז פה שוב פעם איזושהי מטלה שבודקת יכולת קוגנטיבית שהיא די מתוחכמת, וזאת יכולת של הבנה של קונטקסט וציניות וסרקזם. ומה עושים במטלה הזאת? מראים לאנשים כרטיסיות עם איזשהו סיפור, כן, אז רואים פה איזושהי תמונה, ומתחת לתמונה כתוב, בריין ודיינה מנפחים בלונים. עכשיו המטלה מתפצלת לשתיים, סיפור אחד הולך לכיוון הזה, שאתם רואים פה למטה, בריין ממשיך לנפח את הבלון שלו עוד ועוד ועוד ועוד, עד שהוא נהיה ענק, ודיינה אומרת לו, כל הכבוד. ושואלים אנשים למה היא מתכוונת. האופציה השנייה זה שבריין מנפח את הבלון שלו עוד ועוד ועוד עד שהוא מתפוצץ, ודיינה אומרת לו, כל הכבוד, אוקיי? עכשיו, זה אותו סיפור, אבל הכוונה היא לחלוטין שונה. בסיפור הראשון, דיינה באמת מתכוונת למה שהיא אומרת, כל הכבוד, איזה יופי שהצלחת לנפח את הבלון. בוורסיה השנייה זה כמובן ציניות, היא אומרת לו כל הכבוד, והיא בעצם מתכוונת לזה שהוא אידיוט, ולמה לא הפסקת לנפח את הבלון בזמן, אוקיי? עכשיו, בשבילנו המטלה הזאת היא די פשוטה, וגם ילדים החל מגיל מסוים ובני נוער בוודאי מסוגלים לבצע אותה, כי אנחנו נתקלים בסרקזם על בסיס די קבוע, לצערי. אבל אם אנחנו מסתכלים פה על מה קורה במוח, מה קורה במוח כשאנשים פה מנסים לפתור את המטלה הזאת, אנחנו שוב פעם רואים פה אזורי מוח שפעילים תוך כדי ההתמודדות עם הסרקזם, או ההבנה של הסיפור. ומה שחשוב לי להראות פה זה שהאזורים שעובדים משתנים לחלוטין. אם אנחנו מסתכלים על, פה למעלה, אנחנו מסתכלים על אזורים שעובדים יותר אצל ילדים ובני נוער, בסדר? שמו פה ילדים ובני נוער ביחד. אנחנו רואים שאצל ילדים ובני נוער, בשביל לפענח את המטלה הזאת, יש הפעלה של אזורים קדמיים של המוח, בסדר? הם צריכים להשקיע המון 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 מחשבה בלהבין מה זה אומר הסיפור ולתפוס פה את הסרקזם. ועוד שאם אנחנו מסתכלים על אנשים בוגרים, איזה אזורים עובדים אצלם יותר, פה אנחנו כבר רואים אזורים אחוריים יותר של המוח, שהם בעצם אזורים שמייצגים יכולות שהן יותר אוטומטיות, יכולות שאנחנו פחות צריכים לחשוב עליהן, אלא דברים שקורים לנו באופן טבעי בלי מאמץ. ופה כנראה יש השפעה על הניסיון, כי ככל שאני כבן אדם יותר בוגר, מתנסה יותר ויותר בחיים שלי בסיטואציות של סרקזם, יותר קל לי להבין את זה, אני לא צריך להשקיע בזה המון מאמץ, המוח שלי לא צריך להתאמץ, אני עושה את זה מאוד מהר ומאוד בקלות. לעומת זאת, גם אצל ילדים וגם אצל בני נוער, זה דורש הרבה יותר יכולות מחשבתיות. יש פה הרבה יותר מאמץ מוחי, יש פה גיוס של אזורים שהם הרבה יותר יקרים באנרגיה, בשביל להבין מה קורה פה. בסדר? שוב פעם, השורה התחתונה, גם מפה וגם מהשקף הקודם שהראיתי, זה שהמוח המתבגר צריך להתאמץ מאוד בשביל לעשות דברים שאנחנו כאנשים בוגרים עושים הרבה יותר בקלות, ועם הרבה פחות השקעה של
משאבים. בסדר? מבקשים אני לחזור לדוגמה שלי מהסוף שבוע. אני אחזור עליה, אני שומרת את זה לסוף. אני אספר לכם את הסיפור. אוקיי. עכשיו אנחנו צוללים קצת יותר פנימה לעומק של המוח. בסדר, אנחנו כבר די לקראת סיום. אני יודעת שאני כבר מזכירה אתכם פה הרבה, אבל יש פה עוד כמה דברים ממש מעניינים שאני רוצה לדבר עליהם. אנחנו צוללים קצת יותר לעומק של המוח, ומגיעים לאותם אזורים שהזכרתי קודם, שהם יותר אזורים של רגשות ושל מוטיבציה. אז החומר האפור הזה שנמצא בעומק של המוח, ואני רוצה לחבר את האזורים האלה ישירות להתנהגויות שמאפיינות את גיל ההתבגרות, שאלה התנהגויות אימפולסיביות, שלפעמים אפילו יכולות להיות על גבול המסוכנות, גם למתבגר עצמו וגם לאנשים שסביבו. ואנחנו יודעים שגיל ההתבגרות מאופיין על ידי התנהגויות כמו שימוש בסמים, נהיגה פרועה, וגם על ידי רגישות מופחתת לעונשים. עכשיו, מה זה אומר רגישות מופחתת לעונשים? זה לא רק שלא אכפת לי שהמורה מאיימת עליי, שאם אני אתחצף אליה, היא תוציא אותי מהכיתה, אלא זה גם איזשהו חוסר יכולת לחשוב על התוצאות של המעשים שלי. זאת אומרת, אני נוהג עכשיו באמצע הלילה, על כביש החוף, במהירות של 150 קילומטר לשעה, אחרי ששתיתי בירה, אני לא מסוגל לחשוב על זה שיכול להיות שבגלל זה תהיה לי תאונת דרכים ואני אפצע קשה או אני אמות, או שחס וחלילה אני אדרוס מישהו. בסדר? זאת הכוונה רגישות מופחתת לעונש, זה רגישות מופחתת לתוצאות העתידיות השליליות של המעשים שלי. בסדר? וזה קצת עניין של בעיה בחשיבה לטווח רחוק ובקבלת החלטות. אז זה אנחנו רואים שקורה הרבה. ומה שעוד אנחנו רואים שקורה הרבה זה לחפש סיפוק מיידי על חשבון מטרות לטווח רחוק. מתבגרים ומתבגרות מונעים הרבה פעמים על ידי הכאן והעכשיו. ושוב פעם, בגלל הקושי בחשיבה לטווח רחוק, קשה להם לחשוב על להתאפק או לא להיות אימפולסיביים, כי הם רוצים הכל עכשיו ומיד. נורא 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 קשה להם לדחות סיפוקים. עכשיו שוב, גם אצל ילדים קטנים זה קשה, אבל אצל ילדים קטנים אנחנו יותר מודעים לזה ואנחנו גם יותר עוזרים להם. בני נוער, אנחנו קצת שוכחים, שוב פעם, שהמוח עדיין לא סיים את ההתפתחות שלו, והדברים האלה נורא מפתיעים אותנו, ואני מקווה שעכשיו הם יפתיעו אתכם קצת פחות, כי אתם תבינו שהמוח עדיין קשה לו עם הדברים האלה. עכשיו, מה יכול להסביר את זה מבחינת המוח? מה שמסביר את זה, זה תופעה מאוד מעניינת, וזה שיש פער די משמעותי בקצב ההתפתחות של המערכות, של הרגשות והמוטיבציה, למערכות של השליטה והבקרה. המערכות של השליטה והבקרה יושבות פה מלפנים, אמרנו, מתפתחות לאט, מגיעות להתפתחות הסופית שלהן בגיל 20, 21, 22. המערכות הרגשיות מתחילות להתפתח הרבה לפני זה, ואני מדברת פה למשל על מערכת שנקראת מערכת התגמול, זאת מערכת שיושבת בעומק של המוח, והיא מערכת שנדלקת, אצל כל אחד מאיתנו, היא נדלקת, כשאנחנו נתקלים באיזשהו גירוי שאנחנו מאוד מאוד רוצים אותו, אוקיי? מה שנקרא חיזוק חיובי. אז משהו שאנחנו מאוד מאוד רוצים אותו, משהו שאנחנו מאוד מאוד נהנים ממנו, כשאנחנו נתקלים בו, או אפילו מספיק שרק נחשוב עליו, הוא מפעיל את מערכת התגמול, והמוח שלי מתמלא בחומר כימי שנקרא דופמין. דופמין מפעיל את מערכת התגמול הזאת, וזה גורם לנו גם להרגיש נורא נורא טוב כשאנחנו משיגים את אותו חיזוק, וזה גורם לנו גם לעשות הכל בשביל לקבל אותו, אוקיי? אני אגיד בכוכבית, ציינתי את זה באחת ההרצאות הקודמות שלי, שאנשים שמערכת התגמול שלהם היא יותר מדי פעילה, זה למשל אנשים שיש להם רגישות להתמכרויות, כי התמכרות זה פשוט מערכת תגמול שיוצאת מכלל שליטה, ובעצם בגיל ההתבגרות אנחנו רואים עלייה מאוד מסיבית בפעילות של מערכת התגמול, אנחנו רואים עלייה משמעותית ברמות של הדופמין במוח, וזה אומר שבני ובנות נוער יש להם רגישות מוגברת לחיזוקים. דברים שעושים להם טוב, הם נורא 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 רוצים אותם כאן ועכשיו, נורא קשה להם להתאפק, והם יעשו דברים לפעמים נורא נורא מטומטמים בשביל להשיג את הדברים האלה. אוקיי? תכף נחבר את זה גם לעניין החברתי שהוא חשוב. מה שעוד אנחנו נראה זה הפחתה באזורים במוח שאמורים לאותת לי שמשהו מסוכן הולך לקרות. למשל, אזור שנקרא אמיגדלה, שאני בטוחה ששמעתם עליו, אזור מאוד מפורסם, זה בעצם האזור במוח שאמור להידלק כשאני נמצאת בסכנה.
אנחנו יודעים שאצל בני ובנות נוער, הפעילות באמיגדלה יורדת בתגובה לגירויים שליליים או מסוכנים, וזה מסביר את הרגישות המופחתת לעונש, כן? שהבן אדם, יכול להיות שבקוגניציה הוא יודע שאם הוא נוסע מהר על כביש החוף באמצע הלילה, אחרי שהוא שתה בירה זה מסוכן, אבל המערכות הרגשיות של המוח, אלה שאמורות להגיד לו סכנה, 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 הן לא מצליחות, אוקיי? אז יש לנו את כל הבלגן הזה, אמרנו שמערכות השליטה והבקרה לא מספיק מפותחות, אז תחשבו שזה קצת כאילו שיש לנו פה איזשהו רכב שנוסע קדימה, והברקסים שלו הם לא עובדים כל כך טוב. עכשיו, הדבר הזה נשמע קצת מוזר, ואנחנו יכולים בהחלט לשאול את עצמנו מה ההיגיון של הדבר הזה, כן? הרי הביולוגיה שלנו בסך הכל היא בדרך כלל מערכת חכמה, והיא בדרך כלל מערכת שעושה את הדברים מתוך איזשהו סוג של רציונלי שרדותי, ופה זה נראה שיש בלגן שלם, יש לי פה מערכות שליטה ובקרה לא מפותחות, מערכות רגשיות ומוטיבציוניות שהן משתוללות, זה לגמרי מתכון לאסון, אבל אם נחשוב על זה רגע, אז נבין שגם פה יש הרבה היגיון, וההיגיון הולך ככה. אחד הדברים החשובים שמתבגרים ומתבגרות צריכים ללמוד לעשות בגיל ההתבגרות, זה לצאת החוצה, ולהתנסות בעולם האמיתי, כדי לצבור ניסיון לקראת מה שנקרא העזיבה של הקן. אוקיי? ברגע שיש לי נטייה לחפש ריגושים וסיכונים, זה משהו שמעודד אותי להתרחק מההורים שלי, לצאת מתחת לסינור של אבא ואמא, וללכת קצת לנסות להיות עצמאי בעולם. אוקיי? אז חוסר האיזון הזה בין המערכות הרגשיות והמוטיבציוניות למערכות של השליטה והבקרה, זה בעצם, אני אומרת זה שוב קצת בפשטנות, זה קצת הדרך של הביולוגיה לגרום לנערים ונערות לצאת מהבית ולהתחיל להיות עצמאיים, אבל בתקופה שבה עדיין יש להם לאן לחזור. אז הם יוצאים, והם עושים דברים מטופשים, והם מסתכנים, ולפעמים אנחנו מסתכלים עליהם ואומרים, אלוהים ישמור על מה הם חושבים, למה הם עשו את זה, מה קרה להם, לאן המוח שלהם נעלם, בסדר? אז הם יוצאים והם מסתכנים והם עושים שטויות, אבל הם עושים את זה עדיין באיזשהו סוג של מרחב שהוא יחסית מוגן, כי אפשר לחזור הביתה לאבא ואמא שיעזרו לי להתמודד עם העולם, יעזרו לי להתמודד עם השטויות שעשיתי, ובשנים האלה אני בעצם צובר את הניסיון שיאפשר לי אחרי זה בגיל 22, 23, 25, לצאת מהבית סופית, אחרי שהתנסיתי בכל הבלגנים האלה, ועכשיו אני יודע יותר טוב איך להתמודד עם העולם. בסדר? אז השלב הזה הוא שלב חשוב, זה איזשהו שלב מקדים לקראת, כמו שאמרתי, העזיבה של הקן, ואנחנו רוצים לראות שזה קורה. אני לא רוצה לראות שבני נוער נוהגים 200 קמ"ש בכביש החוף באמצע הלילה אחרי שהם שתו בירה, אבל אני כן רוצה לראות שבני נוער בכל זאת מתחילים להיות עצמאים יותר, מתרחקים מההורים, יוצאים מהבית, גם אם הם עושים שטויות בתהליך הזה. אני רוצה לחבר את זה רגע לנושא של העולם החברתי. אמרנו שמוח של מתבגרים הוא מאוד מאוד רגיש לחיזוקים, ובעצם החברים והחברות בגיל הזה הופכים להיות אחד החיזוקים הכי חשובים. זה הרי גיל שגם מבחינה פסיכולוגית, הבן אדם נורא נורא מתעסק באיך שהוא נראה, ובמה אנשים אחרים חושבים עליו, וזה כמובן הגיל שבו מתחיל העניין הרומנטי, ומחפשים בני ובנות זוג, ולכן בגיל הזה חברת בני הגיל היא חיזוק מאוד משמעותי. שוב פעם, זה גם מסביר את הדחף להתרחק מאבא ואמא, כי בגיל הזה אבא ואמא, סליחה שאני אומרת את זה, אבל בגיל הזה, בראש של המתבגר, כן, לא באמת, אבל בראש של המתבגר, אבא ואמא הופכים להיות פחות חשובים, המורים והמורות הופכים להיות פחות חשובים, ומי שחשוב זה החברים והחברות שלי, ומה הם חושבים עליי, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו יודעים שכשבני נוער נמצאים עם החברים שלהם, מערכת התגמול שלהם עובדת נורא נורא חזק, ולכן דרך אגב, רוב ההתנהגויות המטופשות והמסתכנות לא מתרחשות כשהם לבד, אלא מתרחשות כשהם עם החברים שלהם, יש פה כמובן גם את הניסיון להרשים ולהראות מה אני שווה או מה אני שווה, אנחנו יודעים למשל שנהיגה מסוכנת, בדרך כלל שמתבגר או מתבגרת נוהגים לבד, הם נוהגים בסדר גמור, לאט, לפי החוקים, אבל קחו את החברים שלהם, תכניסו אותם לתוך האוטו, אז תופיע נהיגה מסוכנת,
שוב פעם, כי מערכות המוטיבציה מתחילות להשתולל, כי אני רוצה להרשים, וכן הלאה וכן הלאה, בסדר? עכשיו, אני אומרת את זה כי אני יודעת שהרבה הורים קצת נעלבים בגיל ההתבגרות, כשהם מרגישים שהם נהיים טיפה פחות רלוונטיים, ואני יודעת שיש גם בני ובנות נוער שלפעמים גם תורכים להגיד את זה להורים שלהם בצורה מאוד מפורשת, וכל מיני ביטויים שיכולים להיות יותר נעימים או, או, או פחות נעימים, בטח מורים ומורות גם נתקלים בזה הרבה. זה לא נעים, אוקיי? אבל שוב פעם, צריך לקחת בחשבון שזה חלק טבעי מההתבגרות. זה צעד ראשון לקראת עצמאות, ומה שחשוב לי להגיד זה שלמרות שמתבגר או מתבגרת עשויים לחשוב שבגיל הזה ההורים שלהם או המורים והמורות שלהם פחות חשובים, בפועל זה לא ככה. כי בדיוק בגיל הזה, הסוער והמבולגן והמבולבל, ההורים והמורים והמורות בעיניי הופכים להיות הדמויות הכי חשובות, ותכף נדבר על למה, אוקיי? עכשיו, זה דורש גם מאיתנו הרבה מאוד סבלנות, אבל צריך להבין שהתפקיד הזה הוא באמת תפקיד חשוב, ואני כבר מגיעה לזה. ממש בקצרה על הורמונים, כי אי אפשר לדבר על גיל ההתבגרות בלי לדבר על הורמונים, אז אנחנו יודעים, מה שאתם רואים פה בגרף המאוד צבעוני הזה, זה מה קורה להורמוני מין בגיל ההתבגרות. הקו הכחול זה טסטוסטרון, הקו הוורוד זה אסטרדיול, שזה חלק מהמשפחה של האסטרוגנים. אלה בעצם הורמוני המין, שבילדות הרמה שלהם היא מאוד מאוד נמוכה, וכשאנשים נכנסים לגיל ההתבגרות או לגיל הבגרות המינית, הרמה שלהם עולה בצורה מאוד מאוד משמעותית, יש קפיצה גם ברמות של טסטוסטרון וגם ברמות של אסטרוגנים, נערות כמובן מתחילות לקבל את המחזור החודשי. עכשיו, ההורמונים האלה בוודאי שיש להם הרבה השפעות על הגוף, אבל יש להם גם הרבה מאוד השפעות על המוח, גם בהיבט הזה שמתחיל החשק המיני, ומתחיל העניין הרומנטי, וזה קשור ישירות לזה שיש עלייה ברמה של הורמוני מין. אבל חשוב לי להגיד, שוב, אין לי כוח זמן להיכנס לזה, אבל חשוב לי להגיד שאותם הורמונים, הם לא משפיעים במוח רק על אזורים שקשורים להתנהגות מינית, הם משפיעים במוח גם על הרבה מאוד אזורים אחרים, אזורים קוגניטיביים ורגשיים וחברתיים, וכל הסערה ההורמונלית הזאת בעצם מצטרפת לכל הבלגן שגם ככה קורה במוח, והכל נהיה יותר קיצוני. בסדר, כי ממש יש פה שינויים מאוד מאוד משמעותיים. הורמון אחד נוסף שאני רוצה להזכיר בקצרה, זה הורמון שנקרא מלטונין. מלטונין זה הורמון שמופרש אצלנו בתוך המוח לקראת הערב, וזה הורמון שהתפקיד שלו זה לגרום לנו להתחיל להרגיש עייפים, הרמות שלו עולות, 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 עולות לאורך הלילה, הוא מגיע לשיא פחות או יותר ב-4 לפנות בוקר, ואז הוא מתחיל לרדת, ואז אנחנו מתעוררים. בסדר? אז מלטונין בעצם זה הורמון שתומך בשינה, ומה שאנחנו יודעים שקורה אצל בני ובנות נוער, זה שיש שינויים בהפרשה של מלטונין, וההפרשה שלו מתאחרת. זאת אומרת, אם אצלנו באופן טבעי מלטונין מתחיל להיות מופרש באזור 7, 8, 9, 10, משהו כזה, ואז אנחנו מתחילים להרגיש עייפים, אצל בני נוער זה זז, זה שעתיים, שלוש הלאה. זאת אומרת, אצלם המלטונין מתחיל להיות מופרש יותר מאוחר, וזה מסביר למה בני נוער הרבה פעמים הם לא רוצים ללכת לישון מוקדם, הם יכולים להישאר ערים עד 12-1-2 בלילה, אבל גם קשה להם מאוד לקום בבוקר, כי כל מחזור היממה שלהם זז קדימה שעתיים או שלוש. ואני אומרת את זה שוב פעם, כי הרבה פעמים יש לנו נטייה לחשוב שהם עצלנים, או שהם לא רוצים לקום בבוקר כי הם לא רוצים ללכת לבית ספר וכו', אבל יש פה איזשהו משהו באמת ביולוגי, שבאופן אובייקטיבי מאוד מקשה עליהם, ללכת לישון בשעות שלנו המבוגרים לראות שעות הגיוניות, ולקום בשעות שלנו המבוגרים לראות שעות הגיוניות, רק כזה שתבינו, מבחינת ההפרשה של המלטונין, בשביל בני נוער לקום בשבע בבוקר או בשש בבוקר, זה כמו בשבילנו לקום בארבע לפנות בוקר. עכשיו, תארו לכם שכל יום היו מעירים אתכם בארבע לפנות בוקר ושולחים אתכם לעבודה. תפקוד שלכם לא היה משהו, אבל זה מה שאנחנו עושים לבני נוער, שאנחנו אומרים להם שהם צריכים להיות בבית ספר בשעה 8. עכשיו שוב, אני יש פה אילוצי מערכת, אבל אני רוצה להגיד שהיום גם בארץ וגם בארצות הברית יש בתי ספר, שוב, חטיבות ביניים ותיכונים, אפשר לומדים נערים ונערות, שהבינו את הדבר הזה,
ודחו את התחלת היום. זאת אומרת, במקום שהלימודים מתחילים ב-7 או 8, הם מתחילים ב-9 או 10, ועשו על זה מחקרים, והמחקרים מראים שברגע שמאפשרים לנערים ונערות להגיע לבית ספר יותר מאוחר, א', אחוז הנוכחות שלהם בבית ספר עולה משמעותית, מה שאומר לנו שהם בסך הכל אוהבים ללכת לבית ספר, אוקיי? ודבר שני, הציונים שלהם משתפרים, הקשב שלהם משתפר, הם מתנהגים יותר יפה בכיתה וכו', אוקיי? בגלל שאנחנו מתחשבים פה במחזור היממה שלהם, ואז יותר קל להם לתפקד, אז זה גם כן איזושהי נקודה למחשבה, בסדר? זה חשוב. הורמון אחרון שאני אזכיר, ואז אנחנו נסכם את כל העסק הזה, זה הורמון שנקרא קורטיזול, וזה הורמון הסטרס העיקרי שלנו, הוא מופרש כשאנחנו נמצאים באיזשהו מצב של מצוקה או חירום, ושוב פעם, בגלל כל מיני שינויים הורמונליים שקורים בגיל ההתבגרות, אז אצל בני ובנות נוער יש הרבה פעמים רמות די גבוהות של קורטיזול, כשהם מתמודדים עם כל מיני מצבי לחץ, ופה שוב פעם, בעיקר למשל בהיבט החברתי. אז אם אנחנו מדברים על נער או נערה שזרקו אותם מהקבוצת וואטסאפ של הכיתה, או לא הזמינו אותם למסיבה, או לא נתנו להם להשתתף באיזושהי פעילות עם שאר החברים, כל הנושא של דחייה חברתית ובדידות, זה מצב שהוא מאוד קשה לנו בכל גיל. בגיל ההתבגרות הופך להיות עוד יותר קשה, כי הוא מעורר בצורה מאוד מאוד קיצונית את מערכת הסטרס, הוא מעלה רמות של קורטיזול, ולכן, כמו שאמרתי בהתחלה, ועכשיו אני חוזרת לעניין הזה, הגיל הזה הוא גיל מאוד מאוד רגיש, והוא יכול להיות גיל בסיכון להתפרצות של כל מיני פסיכופתולוגיות, בסדר? ועכשיו אני חוזרת, כמו שהבטחתי, אנחנו יודעים באמת שנערים ונערות, כשהם בגיל ההתבגרות, הם בסיכון מוגבר לפתח פסיכופתולוגיות, ושוב, אתם מבינים עכשיו למה? יש פה שילוב של המון המון גורמים. יש פה מוח שהופך להיות מאוד רגיש לסביבה, בגלל פלסטיות מוגברת. כל השינויים שדיברנו עליהם, חומר אפור, חומר לבן וכו', זה בעצם אומר שהמוח מאוד מאוד פלסטי, וכשהמוח מאוד מאוד פלסטי, הסביבה הופכת להיות מאוד משמעותית. ואם גדלים בסביבה שהיא שלילית ולא מיטיבה, האפקט על המוח יהיה אפקט חזק במיוחד. כשם שכמובן, אם גדלים בסביבה טובה וחיובית, גם כן האפקט יהיה חזק במיוחד, ופה אני שוב פעם חוזרת לתפקיד המאוד חשוב של הורים ומורים בגיל הזה, של לאפשר את הסביבה המיטיבה והתומכת. ראינו שיש חוסר איזון בין מערכות של שליטה ובקרה למערכות רגשיות, אז באופן כללי כל המערכת הרגשית מאוד מאוד סוערת. ראינו שיש עלייה בפעילות של ציר הסטרס, שזה הקורטיזול שהזכרתי, וכל הדברים האלה ביחד באמת הופכים נערים ונערות ליחסית פגיעים מבחינה פסיכולוגית ורגשית, ולכן, כמו שאמרתי, בגיל הזה בעיניי להורים ולמורים ומורות יש תפקיד חשוב ביותר, וזה לעזור ולתת תמיכה, בסדר? תמיכה חברתית, תמיכה משפחתית, להקנות כלים של ויסות רגשי, ותמיד תמיד תמיד להחזיק ככה in the back of your mind, בשולי התודעה שלנו, תמיד להחזיק את הידיעה שכשם שהגיל הזה הוא קשה בשבילנו, הוא גם קשה למתבגרים ולמתבגרות, וזה דבר שאנחנו לפעמים שוכחים. בסדר, גיל ההתבגרות הוא גיל לא קל, גם למי שעובר אותו. הגוף שלך משתנה, ההורמונים שלך משתוללים, פתאום אתה מתחיל להימשך לנשים או לגברים. כל הדברים האלה יכולים להיות נורא נורא מרתקים ומסקרנים, אבל גם מאוד מאוד מפחידים, ולכן בגיל הזה צריך שיהיה שם מישהו שנותן לי את היציבות, מישהו שאני יכול לגשת אליו כשאני במצוקה, מישהו שאני יודע שאני יכול לבוא אליו, גם אם עשיתי את הדבר הכי מטופש בעולם, כמו שאנחנו יודעים שמתבגרים עושים, אבל יש שם מישהו שיוכל לעזור לי, יש שם מישהו שיוכל לעזור לי להתמודד עם כל הנושא הזה, ואני אוהבת לתת פה קצת את הדימוי של נמל מבטחים בים סוער, כן? תחשבו שגיל ההתבגרות זה כמו שערה בים, והמתבגר או המתבגרת נזרקים לכל מיני כיוונים, ועל הרקע של השערה הזאת, המבוגר הוא צריך להיות איזשהו אי של יציבות, אי של שקט, אי של קביעות, שעוזר לסערה הזאת לאט לאט להירגע. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבשביל לגדל מתבגרים ומתבגרות בצורה טובה, אנחנו קודם כל צריכים לעבוד על עצמנו. כי אם אני כהורה
או כמורה, מורה, לא מבוסס רגשית, אין לי את היציבות הפנימית, אין לי את היכולת לבסס סטרס ולהתאזן, יהיה לי מאוד מאוד קשה לעמוד כנגד הסערה שבאה מבחוץ, מכיוון המתבגרים והמתבגרות. ולכן כשתמיד שואלים אותי איך אפשר לעזור למתבגרים ומתבגרות, אני אומרת קודם כל, בואו נסתכל על עצמנו. נכון במטוסים, כשיש את הסרטון הדרכה הזה בהתחלה, אז אומרים, אם חס וחלילה ייפלו המסכות חמצן, קודם כל המבוגר שם על עצמו את המסכת חמצן, ורק אז הוא שם אותה על הילד. אז אותו דבר פה, אנחנו קודם כל צריכים לחשוב על עצמנו, איך אנחנו יוצרים בתוך עצמנו את התכונות האלה של יציבות ואיזון וויסות, ואם לנו יהיה את תהיה את הליבה הזאת, יהיה לנו הרבה יותר קל להקנות את זה למתבגרים, דרך אגב, הרבה מתוך דוגמה אישית ומתוך חיקוי, המתבגרים רואים אותנו והם מתנהגים כמונו. אז אם הם רואים מבוגר שהוא יציב ומבוסת ורגוע ושקט, הם לומדים ממנו, הם לומדים ממנו המון, גם אם זה לא נראה. בסדר? גם אם הם מדברים לא יפה, גם אם הם נכנסים הביתה, נובחים משהו, חסים לחדר, טורקים את הדלת ושמים מוזיקה בקולי קולות ואין עם מי לדבר, ושואלים אותם, איך היה היום בבית ספר? זה התשובה שמקבלים, בסדר? אם אנחנו יציבים כנגד הדבר הזה, תאמינו לי, הם רואים את זה, והם לומדים מזה, ושוב פעם, ומתייחסת למה שמציינים לי פה בפורום, זה סופר קשה. זה קשה כי זה בדיוק התקופה שבה יש להם המון התנגדויות, ושהם מדברים לא יפה, ושהם לא משתפים במה שקורה להם, והרבה הורים אומרים, אני מרגיש כאילו נעלם לי הילד. כן, היה פה איזה ילד או ילדה נורא חמודים, ופתאום ביום אחד ניתה פה איזה מפלצת שאי אפשר לדבר איתה, אני כבר לא חלק מהעולם שלו וכולי, אני יודעת, זה סופר קשה, אבל זה התפקיד שלנו, בסדר? וזה באמת, זה גיל שהוא כל כך קריטי, זה גיל שכל כך דורש את התמיכה ההורית ואת התמיכה של מורים ומורות, שזה מאוד מאוד חשוב. ועכשיו אני מגיעה רגע לסיפור שהבטחתי לספר לכם, אני בשבת יצאתי לעשות הקפות מסביב לבית, חלק ממשטר הפעילות הגופנית שלי, וכשסיימתי את הקפה האחרונה, אני מגיעה ככה לקצה הרחוב, הייתי בתוך הרדיוס של 100 מטר, אני מגיעה ככה לקצה הרחוב, ואני שומעת מוזיקה מחרישת אוזניים וצרחות. עכשיו, זה היה שישי, שישי אחרי צהריים, שזה זמן שבדרך כלל, אתם יודעים, יש שקט וצריך לכבד את כל דיירי הרחוב שרוצים לנוח בסוף שבוע וכולי, ואני הולכת לי, שואלת את עצמי מאיפה מגיע הרעש הזה, ואני רואה שתי נערות, בנות, לא יודעת, 15-16, אחת מהן מחזיקה טלפון נייד, עם מוזיקה באמת בקולי קולות, מפוצצת את האוזניים, ביד אחת היא מחזיקה את הטלפון, ביד השנייה היא מחזיקה בקבוק פתוח של יין לבן, מולה חברה, והן שותות מהבקבוק, סלחו לי, כאילו שהן אלכוהוליסטיות כבדות, שותות מהבקבוק, רוקדות, צורחות משתוללות, כנראה שמישהו מהכיתה שלהם גר ברחוב שלי, והם באו לבקר אותו. עכשיו, אני כמובן עצבנתי, כי זה שישי בצהריים, ולמה אתן מפוצצות את כל הרחוב ברעש, וניגשתי אליהם, ודיברתי אליהם לא כל כך יפה, אני חייבת להגיד, נתתי להם נזיפה טובה, ומה אתן חושבות שאתם עושות, איפה אנחנו נמצאים, בלה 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 בלה, הם כמובן קיבלו את המוזיקה, ואחת מהם נורא נורא נעלבה ואמרה לי, את דיברת אלינו מאוד מאוד לא יפה וזה לא בסדר. ואני ככה באותו רגע, הידע שלי כחוקרת מוח נכנס לעניינים, לקחתי איזה שלוש נשימות עמוקות, ואמרתי לעצמי, הן עושות שטויות, בסדר? אבל כמו שאת כל הזמן אומרת לאנשים, תזכרו שהמוח המתבגר הוא לא מוח בוגר, גם את צריכה ליישם את מה שאת מטיפה לאנשים אחרים, ולקחתי ככה נשימה עמוקה ואמרתי לה, את יודעת מה? את באמת צודקת, אני לא דיברתי לכם יפה, אבל גם מה שאתם עשיתם לא היה יפה. אז בואו נסכים שכולנו מתנצלות אחת לשנייה, ובזה זה נגמר, וככה באמת הידיעה הזאת שיש פה שני מוחות שעוד לא גמרו להתפתח, היא עזרה לי קצת ככה שנייה לעצור, ולפני שאמרתי לה מה אני חושבת עליה ועל אמא שלה ועל אמא של אמא שלה, הסיפור הזה נגמר בצורה יותר רגועה לכולם. אז זה משהו שחשוב לעשות. אני רוצה לסכם ורק להגיד שבאמת צריך להבין שהמוח המתבגר הוא מוח שנמצא בתהליך של ארגון מחדש, זה עוד לא מוח בוגר.
אנחנו בוודאי ובוודאי, יש לנו את כל הלגיטימציה לצפות מבני ובנות נוער, להתחיל כבר להראות יכולות יותר בוגרות של ויסות ושליטה ובקרה, בסדר? אני לא מצפה מבני ובנות נוער שיתנהגו כמו ילדים בני שש, ואני כן מצפה מהם שיקחו אחריות על המעשים שלהם, אני ממש לא פותרת אותם מאחריות, אבל אני מצידי, בתור המבוגר שנמצא שם, צריכה להבין שאני לא יכולה לזרוק אותם החוצה ולהגיד להם, עכשיו תהיו אנשים בוגרים, אוקיי? אני צריכה להבין שכמו שילדים קטנים, ברור לי שיש דברים מסוימים שנורא קשה להם לעשות ואני צריכה לעזור להם, גם מתבגרים ומתבגרות, רף הציפיות שלי כבר עולה, אבל התמיכה שלי צריכה לעלות בהתאם. עכשיו, תחשבו על הגיל הזה, זה גיל שבאמת הציפיות הולכות ועולות, אוקיי? הם צריכים לנהל יחסים חברתיים, הם צריכים לעזור בבית שזה בסדר גמור, יש להם את כל העניין של הבגרויות על הראש, שעבור הרבה מהם זה דבר שהוא מאוד מאוד מאיים ומעורר חרדות. מתחילים כבר לדבר איתם על גיוס לצהל, שזה גם כן משהו שיכול להיות מאוד מאיים ומעורר חרדות. ועל הרקע של כל הדרישות האלה שהולכות ועולות ונהיות יותר ויותר מפחידות, אנחנו לפעמים ככה קצת משחררים מוקדם מדי. אז אני מזמינה אתכם לנסות ללכת באיזון המאוד מאוד עדין הזה שבין לצפות ממתבגרים לאחריות ולהתנהגות שהיא יותר בוגרת, ביחד עם זאת, לא לזרוק אותם למים לגמרי, אלא להישאר שם בשוליים של הברכה, ולזכור שצריך מדי פעם להושיט להם יד ולעזור להם, גם אם זה קשה, גם אם הם לא מדברים יפה, גם אם הם לא מדברים בכלל, וכל היום סגורים בחדר. ולהגיד באמת ככה עם יד על הלב, שרוב המתבגרים והם מתבגרות, עוברים את גיל ההתבגרות בצורה מצוינת, ויוצאים בצד השני באמת כאנשים בוגרים, מבוסתים, שמכירים את עצמם ויודעים מה הם רוצים לעשות עם עצמם, אז זה משהו שצריך תמיד להתנחם בו, בסדר? גם אנחנו עברנו את הגיל הזה, והנה, עברנו אותו בהצלחה. אבל צריך להיות שם ולעזור גם להם לעבור אותו בהצלחה, עם הרבה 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 חמלה גם כלפיהם, להבין שגם להם יש פה הרבה מאוד בלבול ואי ודאות ואפילו סבל, וגם עם הרבה מאוד חמלה כלפי עצמנו, כי כן, אנחנו לפעמים נאבד את הסבלנות, ולפעמים נצק עליהם, ולפעמים אלינו נורא נורא קשה להבין אותם, וזה בסדר גמור, אנחנו בסך כל בני אדם, בסדר? אז הם צריכים לעבוד על עצמם, ואנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, וביחד מכל הסיפור הזה תצא תזמורת מוחית, שהיא מאוד מאוד מסונכרנת והרמונית. וזהו, זה בגדול מה שרציתי להגיד. אני אתייחס רגע לכמה שאלות ששואלים אותי פה, אז א', יש אנשים שיצרפו ביחור, שואלים אותי אם ההרצאה מוקלטת, אז כן, היא מוקלטת, ואני אעלה אותה לעמוד פייסבוק שלנו וליוטיוב, תחפשו מרכז סגול למוח ותודעה, בפייסבוק או ביוטיוב או בגוגל, ואתם תגיעו אלינו ושם אתם תמצאו את ההקלטה. שאלה טובה שרציתי להתייחס אליה, שואלים אותי איך כל מה שדיברנו עליו משפיע על הדרישות מהם לסגר, היום בתקופת הקורונה, כשהם מקבלים תגמול בעיקר מחברת הגיל. זאת נקודה מאוד מאוד טובה, וצריך באמת להבין שבגלל שבני הגיל הם כל כך חשובים, אז בוודאי שהבידוד והניתוק החברתי הוא קשה לכולנו, ולבני נוער יכול להיות שהוא אפילו עוד יותר קשה, וצריך להבין את זה, ולכן, אתם יודעים, אנחנו מדברים הרבה על הנושא הזה של המסכים וכמה שעות עם הטלפון וכולי, אני אומרת מאוד בזהירות, בזמן הזה, כשאין להם אפשרות לפגוש את החברים שלהם פנים מול פנים בבית ספר, אני אומרת קצת לשחרר מהעניין הזה של המסכים, ולאפשר להם להתחבר לחברים ולחברות שלהם בעולם הווירטואלי, כי זה באמת איזשהו צורך מאוד עמוק, וזה גם משהו שנותן להם הרבה מאוד רוגע ונחמה. אז לקחת בחשבון שבאמת הניתוק החברתי הוא קשה, ואני בטוחה שיש לזה הרבה מתחים בבתים של הורים, כשהילדים רוצים לצאת ולפגוש את החברים, ואומרים להם אי אפשר, וזה מעצבן אותם. בסדר? אז לחשוב איתם על כל מיני דרכים יצירתיות, שיעזרו להם בכל זאת להיפגש עם החברים, גם במרחב הווירטואלי. מה עוד רציתי להתייחס אליו. כן, שואלים אותי אם יש המלצות למדיטציות מיינדפולנס שמותאמות למתבגרים ומתבגרות. אז באמת, מיינדפולנס זה כלי שיכול מאוד מאוד לעזור להם לווסת את עצמם, ודרך אגב אתם תתפלאו, למרות שבני ובנות נוער, אנחנו נוטים לחשוב עליהם כעל ציניים,
הרבה מהם מאוד מתחברים לתרגולים של המיינדפולנס, כי גם הם צריכים את זה, גם להם זה עוזר להירגע. מה שאני ממליצה לעשות, אני אכתוב לכם את זה עכשיו בצ'אט, לחפש באינטרנט את עמותת שפת הקשב. עמותת שפת הקשב זאת עמותה שמתמחה במיינדפולנס לילדים ובני נוער. זה משהו שאנחנו פחות עושים, אנחנו עובדים בעיקר עם מיינדפולנס למבוגרים, אז תחפשו את עמותת שפת הקשב, תיכנסו לאתר שלהם, ויש להם שם הרבה מאוד רעיונות לפעילויות של מדיטציה ומיינדפולנס שמותאמות לבני ובנות, בני ובנות נוער. הנה, מישהו כבר שם את הלינק בצ'אט. שואלים אותי, האם בהתאם להתפתחות המוחית, את ממליצה להיבחן בבגרויות לאחר גיל 21? אז אני לא ממליצה שום דבר לאף אחד. אני כן אומרת שקובעי המדיניות, בין אם זה מדיניות חינוכית ובין אם זה מדיניות בתחומים אחרים שנוגעים לבני ובנות נוער, אני חושבת שלא מספיק מתחשבים במאפיינים של המוח המתבגר, וזה יוצר הרבה מאוד חיכוכים בתוך בית ספר. ואני חושבת שכן, צריך פה איזושהי חשיבה יצירתית, זה דורש אבל שינוי מערכתי, אבל צריך פה איזושהי חשיבה יצירתית שאומרת, אם זה מה שחקר המוח אומר לנו על המוח המתבגר, איך אנחנו הופכים את בית ספר לסביבה שמתבגרים ומתבגרות מרגישים שממלאת את הצרכים שלהם ושהיא רלוונטית בשבילם. בסדר? זה לא פשוט, ואנחנו דרך אגב מנסים לעשות את התהליכים האלה עם מורים ובתי ספר שעובדים איתם, באמת להגיד, בואו נראה מה חקר המוח אומר, ונראה איך בכל זאת, עם כל האילוצים, אפשר להתאים את מערכת החינוך למה שמתבגרים צריכים. שואלים אותי לגבי גיבוש תחושת האני והדימוי העצמי בגיל ההתבגרות והשיקוף שלו במוח, האם יש מחקר לגבי זה? אז אני אגיד שזה באמת נושא מאוד מעניין, תחושת העצמי והאני וכולי. באופן כללי כמעט ואין על זה מחקרים, גם לא באנשים בוגרים, כי עוד לא הצלחנו לגלות איפה במוח יושב הדימוי העצמי שלנו ותחושת האני. זו שאלה סופר מעניינת וסופר חשובה. אנחנו מתחבטים ברבות כחוקרי מוח, ועוד לא הצלחנו להגיע לתשובות חכמות, אז חסר עוד הרבה מחקר בתחום הזה. שואלים אותי האם ניתן לשפר את כמות ואיכות החומר הלבן ולסייע להרמוניה, אז שוב פעם, התשובה היא כן, המוח הוא פלסטי, הוא כל הזמן משתנה, הוא כל הזמן מתפתח ולומד, ולכן כל תרגול שעוזר לנו להיות מבוססים, כל תרגול שמפתח את היכולות החברתיות והרגשיות והקוגניטיביות, הוא גם תרגול שעובד על החומר הלבן ומאפשר לחיבורים בתוך המוח להיות יותר הרמוניים ויותר מתואמים. שואלים אותי, חושב שזו שאלה אחרונה, שאר השאלות התייחסתי אליהן, שואלים אותי, אם בתקופת האדם הקדמון גיל ההתבגרות היה גם בין השנים 13 עד 21? אני לא יודעת, זו שאלה מעניינת, מאחר שלא היינו בתקופה הזאת, קשה להגיד, מה שכן, צריך לזכור שכנראה בתקופת האדם הקדמון הם היו מתים בגיל 30, אז הם היו מתחילים הכל הרבה יותר מוקדם. אני לא יודעת, קשה לי לענות על התשובה הזאת. זו שאלה, שוב, שאלה מעניינת שפשוט אין עליה מספיק מחקר. האם אורח החיים שלנו גורם לתהליכים ההתפתחותיים של המוח להשתנות, כן? זאת אומרת, היום מדברים על זה שלפעמים גיל ההתבגרות הוא גם מתחיל יותר מוקדם, אבל גם אנשים חיים יותר שנים בבית, ויותר קשה להם לעזוב את הקן. ונשאלת השאלה, האם זה גם מתבטא במשהו בתהליכי ההתפתחות המוחיים? שאלה טובה, אין לי תשובה עליה, כי עוד לא חקרו את זה, פשוט. אוקיי, שואלים אותי על פסיכוזה. פסיכוזה זה עולם שלם. האם במצבים של פסיכוזה המוח מתנהג אחרת מבחינת שינויים מבניים? פסיכוזה בגיל ההתבגרות? זאת התשובה היא כן. מצב של פסיכוזה הוא מצב שבו יש שינויים גם במבנה המוח, גם בתפקוד המוח. שוב, אני לא רוצה להיכנס את זה על רגל אחת, כי זה עולם בפני עצמו, אבל בוודאי שרואים שם הרבה מאוד הבדלים. אבל שוב, זה לא משהו שכנראה מתחיל בגיל ההתבגרות, שיש הפרעות פסיכוטיות, זה משהו שכנראה התחיל בגיל הרבה יותר מוקדם, והוא רק מתפרץ אחרי גיל ההתבגרות, בגלל כל השינויים שהמוח עובר. אז זה לא תהליך שהוא מהיום למחר, זה תהליך איטי שמתחיל בשלבים מאוד מוקדמים של החיים. אז זהו, אני חושבת שעניתי על כל השאלות, ואני רוצה לסיים פה, כי זו הרצאה לא פשוטה, עם הרבה מוח והרבה גרפים והרבה מחקרים,
תודה רבה. אני מקווה שככה באמת נתתי ידע משמעותי גם להורים שפה, לסבים, לסבתות, למורים, למורות, למנהלים, למנהלות. כאמור, ההקלטה תעלה לכל הערוצים הווירטואליים שלנו, אז מוכרים לחזור אליה, לשתף אותה, להראות לילדים ולילדות שלכם. אני חושבת שכשמתבגרים ומתבגרות לומדים על המוח שלהם, זה נותן להם הרבה שקט, כי בסופו של דבר ידע זה כוח. בהחלט אשמח שתראו להם את ההרצאה הזאת. וזהו, וניפגש, אני מקווה, ביום ראשון הבא, בשעה הקבועה ובמקום הקבוע, בזום. שיהיה לכם ערב מעולה.